אפשר לסגור בבקשה את הדלת? תודה. דיברתי לפני כמה שעות עם ידידי סגן הנשיא פנס, בירכתי אותו ואת הנשיא טראמפ והצוות הבכיר שלהם, שהוא באמת האנשים הכי טובים בעולם, כולל ב-CDC, כולל דוקטור דברה ברקס, שדיברנו איתה אחר כך. אנשים מאוד מרשימים, מובילים את המאבק העולמי, וחשוב מאוד שיהיה לנו שיתוף פעולה מקסימלי בהתמודדות מול הנגיף, ועל כך סיכמנו. בדגש בראש ובראשונה על שיתוף פעולה טכנולוגי על מנת לפתח גם שיטות בדיקה נרחבות ומהירות מאוד, ומנגד גם כמובן בסופו של דבר גם את החיסונים. על כך דיברתי יחד עם הצוות המקצועי, עם דוקטור בירקס. הדגש שלנו הוא לנסות להגיע לבדיקה ביתית. היום אחד הדברים שאתם יודעים, למשל בדיקת היריון או בדיקות מסוימות במשטחי גרון, אנשים יכולים לעשות בעצמם. והדבר הזה נותן לנו את היכולת להבדיל, בעצם לעשות ההפרדה בין אנשים חולים ואנשים בריאים, לא ב-100%, אבל בשיעורים גדולים, וזה גם טוב לבריאות, למנוע הדבקות, ומי שצריך להיות בבידוד נהיה בבידוד, ומי שלא צריך יכול לצאת החוצה. זה גם טוב לבריאות וגם טוב לכלכלה. זה דגש אחד. יש דגשים נוספים. אנחנו קבענו מחר ישיבה של באמת בכירי טכנולוגים שלנו שעוסקים בנושא הזה, עם הצוות המקצועי של משרד הבריאות ומשרדי הממשלה הרלוונטיים, ואנחנו למחרת כבר קבענו בשעה 14:00 ישיבה מקצועית על הנושאים האלה הטכנולוגיים עם הצוות האמריקני של דוקטור בירקס. היא אגב מאוד שיבחה את ההיערכות הלאומית שלנו, היא אמרה שמדינת ישראל נוקטת במדיניות לאומית, רואים שהדברים הם מאוד בשליטה, ושיבחה את זה שיש לנו אסטרטגיה לאומית. לגבי שאלת הטלת חובת בידוד, קודם כל אנחנו נוקטים את הפעילות כפי שאנחנו מבינים אותה ולפי הצרכים שלנו, וכולם מקבלים את זה באופן ברור, גם ארצות הברית. הצעדים שנקטנו עד היום הוכיחו את עצמם, כי אנחנו באמת במצב של שליטה, והייתי אומר התפשטות המחלה בהיקפים נמוכים יותר. אנחנו רואים עלייה תלולה מאוד במדינות אחרות, והגענו למסקנה שאם אנחנו נעשה עוד צעדים, זה בעצם יוחלט על כלל המדינות. אין טעם לעשות את זה בקטן. אבל מנגד, ההחלטה הזאת היא החלטה מאוד קשה. ואנחנו דנו על כך באריכות היום, אנחנו נדון על כך גם באריכות הלילה. ראש המל"ל מקיים את המשך ההתייעצויות עם אנשים מקצועיים, גם מחר בבוקר, ונקבל את ההחלטה במהלך היום למחרת. יש כאן שאלות אם עושים את זה, אם יש החרגות, אם משאירים נתיבים חיוניים וכדומה. אנחנו לא מדברים על לסגור את שערינו, אנחנו רק מדברים על לחייב בידוד למי שמגיע בארץ, ישראלים שחוזרים או אזרחים זרים שמגיעים לארץ. וכאמור, זו החלטה לא פשוטה. הבריאות קודמת, היא קודמת לכל, זה החיים עצמם, כן. אבל הבריאות גם מבטיחה את הכלכלה. צריך להבין שבמצב כזה, הבריאות מבטיחה את הכלכלה, כי ברור לכם שאם יש התפרצות גדולה מאוד של המחלה, קשה מאוד לקיים את הכלכלה. זו כמובן עדיין החלטה קשה, אבל בשביל זה אנחנו פה. אני חייב להגיד שאנחנו גם יודעים שאנחנו שוברים את מטה לחמם של לא מעט אנשים. אנחנו מבינים כמה זה קשה, אפילו קשה להיות פשוט שבועיים בבית, ואני מחפש את המרחב המקסימלי, שאנשים יכולים לצאת לחצרות, יכולים להיות במרחבים שהם לא מדביקים אנשים אחרים. גם כך אנחנו נותנים הוראות מפורטות, ועוד תשמעו על כך בהמשך. אני מבין שזה קשה לכם, אזרחי ישראל, אבל אני חייב להגיד שהענות שלכם היא מרשימה, בקנה מידה עולמי, והיא היא מצילת חיים. ואני מודה לכם על כך שאתם נשמעים להוראות שיוצאים ממשרד הבריאות, משר הבריאות, ממנכ"ל משרד הבריאות. אלה הנחיות מצילות חיים. שר הבריאות, בבקשה. Well, I wanted to thank President Trump and Vice President Pence for their extraordinary cooperation with Israel. They have perhaps the finest people in the world dealing with this.
Sandra Birks, who we spoke to today, the heads of the CDC. These are exceptional people. We can learn a lot from them, and we deeply appreciate the opportunity to cooperate, especially on the technological solutions for widespread screening, and perhaps to get as soon as we can to home screening. I think this will change the situation not only for the United States and for Israel, but for the world. And I deeply am grateful for this cooperation that is so important for the state of Israel and for many, many others. Thank you. אנחנו נמצאים כרגע במצב די עדין בקשר לכל מה שקורה בקורונה. המדיניות של משרד הבריאות מיד בהתחלה היה להחמיר. אני חושב, אני חייב לציין שראש הממשלה עידד אותנו מאוד שאנחנו הולך בחומרה ולא בהקלה. וזה שעשינו את זה הציל הרבה אנשים מהקורונה. אני נתתי היום בממשלה דוגמה, ואני אחזור זה גם עכשיו. אנחנו מדינה של כמו שוויץ, בגודל כמו שוויץ, ומדינת ישראל, אפשר להגיד לפני, עד לפני שעה היה 25 מקרים, זה גדל בינתיים, אנחנו נוציא הודעה מסודרת אחר כך. ובשוויץ, אותו גודל, יש כבר פי 10, 270 מקרים. זאת אומרת, המדיניות שהחמרנו על עצמנו, נכון שזה הרבה בעיות, גם בחוץ לארץ בהתחלה שאנשים לא הבינו, וגם כאן בארץ, חשבו שאנחנו מגזימים, חשבו שאנחנו משחקים פוליטיקה לבחירות, לכל מיני דברים ומגזירים. עובדה שצדקנו, עובדה שאנחנו באמת מצב הרבה יותר טוב מה ש... בכל זאת, אנחנו צופים שתהיה הגדלה. אנחנו לפני הרבה החלטות לא קלות, ואני מקווה, ונראה לי שנחליט עד מחר. יש דברים שאנחנו צריכים להחליט, לשקול גם כל מיני דברים, כולל כלכלה, אבל כלכלה הוא לא המכריע בנושא הזה. אצלי משחק הנושא רק ורק בריאות של האנשים. אני לא מסתכל על כלום, זה לא מעניין אותי כלום. בריאות זה הדבר הראשון והדבר האחרון שמעניין אותי כאן. אני בטוח שבעזרת השם שנחליט את הדברים, נפרסם אותם מחר, ואנשים יקבלו את זה בהבנה. גם אם פה ושם זה הביא לאי נוחות. היסוד של כל הדברים האלה זה רק מילה אחת. לשמור ולשמוע לצוות משרד הבריאות, להוראות של משרד הבריאות, לכל מה שאנחנו אומרים, ולהקפיד על הבידוד. הבידוד זה מונע את כל הכאב ראש, והיות שאנחנו נדמה לי שכרגע ב-20,000 אנשים בבידוד, משהו כזה, בהחלט אנשים שומעים את זה בעיקרון, אנחנו קוראים לכולם, רבותיי, לא לזוז מהבידוד, גם אם זה מקשה, אם זה קשה ומקשה. תודה רבה. תודה, מנכ"ל משרד הבריאות, משה בר סימנטוב. שאלות בסוף. שלום לכולם. אנחנו בתקופה מאוד לא פשוטה למערכת הבריאות. אני חושב שהיא בוודאי הכי מאתגרת שהייתה לי בשנים שאני מכיר את המערכת, אבל לדעתי מאתגרת מזה עשורים. עד עכשיו אנחנו נקטנו בשורה ארוכה של צעדים לא פשוטים כדי לאפשר למערכת הישראלית להתמודד טוב יותר עם האתגר הגלובלי שיש עכשיו לכל המערכות בעולם. אבל באירוע כל כך גדול כמו האירוע הזה, האירוע הולך וסוגר אלינו. אנחנו רואים עוד ועוד מדינות, אנחנו הכנסנו שורה מאוד ארוכה של מדינות לחובת בידוד, אבל אנחנו רואים עוד ועוד מדינות שהמספר בהן עולה ויש בהן התחלה או המשך אפילו לפעמים של אובדן שליטה על קצב ההדבקה. זה יחייב אותנו לנקוט בעוד הרבה צעדים כדי לשמור באמת את השליטה ככל הניתן על ההדבקה בישראל. אנחנו רוצים גם להקטין מאוד את מספר האנשים שיהיו חולים בקורונה בישראל
וגם כמה שיותר לשטח את העקומה, לפזר את מספר החולים על ציר הזמן, כדי שהמערכת הישראלית שיש לה יכולות מצוינות, תדע להגיע לכל אחד ואחד מהם, לכמה שיותר אנשים, ולתת להם את הטיפול הטוב ביותר. שואלים אותנו כל הזמן האם אנחנו לוקחים בחשבון גם את השיקולים הכלכליים, אנחנו לוקחים בחשבון גם את השיקולים הכלכליים, אבל אנחנו מבינים היטב שבמקום שבו לא תהיה בריאות, לא תהיה כלכלה. ולכן החוסן הכלכלי שלנו תלוי בחוסן הבריאותי שלנו. אם המערכת תגיע למצב שהיא תתקשה מאוד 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 ויותר מזה לתת שירות בריאותי שהוא חיוני לכל התושבים, הוא הבסיס שלנו כחברה מתפקדת, אז זה יפגע בצורה אנושה גם בכלכלה. הדבר הנוסף זה שלמרות שקשה ולמרות שהולך להיות יותר קשה, אנחנו כן בשליטה על האירוע. בסוף יש פה ניהול מרכזי של המערכת, יש מעורבות עמוקה מאוד של ראש הממשלה, של שר הבריאות, כל החלטה, אני כבר לא יכול לספור את מספר הדיונים שהיו לי עם ראש הממשלה ועם שר הבריאות בנושא, זה כבר הרבה יותר מדיון אחד ביום. ראש המל"ל והמל"ל מתכללים את כל העבודה הממשלתית, האופרציה המאוד מאוד מורכבת הזאת, גם משרד האוצר מעורב, אני חייב לומר, מבין היטב את הצורך לייצר את ההחלטות הנכונות כדי לשמור על תפקוד גם מערכת הבריאות וגם המערכת הכלכלית. אני מאמין שזה יהיה מורכב, אבל אנחנו נצליח לשמור על שליטה. אני גם מאמין שבסוף האנושות, השיתוף פעולה הגלובלי הזה ינצח את הווירוס, הטכנולוגיה, החדשנות תנצח את הווירוס. אבל הדבר הכי חשוב כדי שנגיע לנקודה הזאת כמה שיותר טוב, זה המשך היענות של הציבור להוראות שלנו. אנחנו גילינו הרבה מאוד דברים יפים בתקופה הזאת שאנחנו מתמודדים עם האירוע הזה. גילינו את העוצמה של מערכת הבריאות, גילינו את המסירות של הצוותים הרפואיים שבלי פחד הולכים ומטפלים, גילינו את ההירתמות המאוד מאוד מהירה גם של הצוותים, גם של מד"א, גם של קופות החולים, גילינו את האנשים המצוינים שיש במשרד, את פרופסור סיגל סדצקי, את פרופסור איתמר גרוטו, את דוקטור ורד עזרא, באמת אנשים שהפכו את החיים שלהם כבר, לא יודע, 7-8 שבועות מושקעים רק בדבר הזה, בלי יום ובלי לילה, בלי ימות שבוע וסוף שבוע, כל הזמן עובדים בדבר הזה. ואנחנו גילינו שלהבדיל מהמיתוסים שמנסים לומר על הציבור הישראלי, הציבור מקשיב להנחיות שלנו. הציבור מבין את החשיבות של השמירה על ההוראות שלנו, לא כי אנחנו שולחים לשם פקחים. לפעמים כשצריך עושים גם את זה. מבינים את זה כי ככה אנחנו שומרים על הבריאות שלנו ושל הקרובים לנו. ואני מאמין שבסוף, כשהאירוע הזה ייגמר, אני לא יודע מתי, אנחנו נסתכל אחורה ונוכל לומר שלמרות שהיה קשה, המערכת הישראלית הייתה בין המערכות שהתמודדו עם אירוע הקורונה מהטובות ביותר בעולם. שיהיה לנו בהצלחה. אני רוצה רק לסכם דבר אחד. אנחנו פועלים בשלושה מישורים. קודם כל במישור הלאומי, הצוותים שעושים את העבודה גם במשרד הבריאות וכל הצוותים המקצועיים, הרפואיים, המחקריים והממשלתיים עושים עבודה מאוד מאוד רצינית, מאוד שיטתית, מאוד מושכלת ומאוד לא פשוטה. קבלת החלטות קשה, אבל זה נעשה. הדבר השני זה כמובן שיתוף הפעולה הבינלאומי. סיפרתי לכם היום על שיתוף פעולה אולי החשוב ביותר עם ממשלת ארצות הברית, שבאמת מובילה מאמץ גם אמריקני, אבל כלל עולמי, זה חשוב. מחר אני אקיים גם שיחת ועידה עם מנהיגי מדינות באירופה, ובהמשך אני מתכוון גם לנסות לתאם בעצם שיחת ועידה עם מנהיגי מדינות במזרח התיכון. אנחנו מוקפים במזרח התיכון. אז המישור הבינלאומי, המישור הלאומי, המישור הבינלאומי, ובסוף אני רוצה להגיד מילה על האזרחים. אני בכל הופעה שלי אחזור ואגיד לכם לנקוט בדברים הפשוטים ביותר. אני קודם כל, אל תסתובבו בלי זה. קודם כל שיהיה לכם את זה תמיד בכיס, והשולחן הזה הוא חריג, אבל לכל שולחן ממשלה עכשיו יש כמה קופסאות טישו בנגישות מיידית לכל אחד. זה לא צחוק. תעשו את זה בבית, תעשו את זה במכונית, אתם נוסעים עם בני משפחה. הדבר השני והאחרון, זוכרים את זה? יש כאלה שזה יותר מתאים להם. אני פעם שיחקתי כדורגל, אז אם אתם רוצים
נקישות נעל גם אפשרי, ואפילו פעם בצעירותי למדתי טייקוונדו, אז אתם יכולים לעשות מרפיקים, אבל תימנו מלחיצות ידיים. תודה רבה לכם. כן, אני רק רוצה להתחיל במשהו שלא אמרתי קודם וצריך לומר. אנחנו מקבלים הרבה מאוד החלטות לא פשוטות, ואת ההחלטות האלה על השינויים במבנה הכניסה לישראל מובילים בסוף עובדי רשות האוכלוסין, שגם הם, כמו עובדי הבריאות, בסוף עומדים בקו הראשון כל היום, צריכים כל הזמן גם לשנות את ההחלטות, שגם להתאים את עצמם לשינוי ההחלטות שלנו וגם ליישם אותם, והם נרתמו בצורה באמת מדהימה. כמובן פרופסור מור יוסף, גם מר אירן זהבי וכל עובדי רשות האוכלוסין בכל המעברים. חברים, אנחנו נענה של השאלה לכולם, אז קטי דור תאגיד. ממש לא. שוב, היו פה חלק מהאנשים שנמצאים פה, גם פרופסור מור יוסף, גם פרופסור סדצקי, היו בחדרי הדיונים. יש הבנה שצריך לקבל החלטות מורכבות, וההחלטות האלה הופכות ונהיות יותר מורכבות מיום ליום. צריך להשלים את הדיון בהם ולקבל אותם בצורה נכונה. אני יכול להבטיח לכם, שוב, מהזמן שאני מעביר פה בדיונים כאן, הדיונים בסוף הם דיונים ענייניים. האם אנחנו מקבלים את ההחלטות הנכונות, איך אנחנו מיישמים אותן באופן נכון, ואני מבטיח לכם, ששום החלטה שצריכה להתקבל, לא יהיה מצב שהיא לא תתקבל. זה הדרך שבה עובדים. והדרג המקצועי משוכנע שכן צריך להרחיב את ההנחה. הדרג המקצועי גם משוכנע שאם אנחנו עושים צעדים כאלה, אנחנו צריכים לראות שאנחנו יודעים להבטיח את המשך יבוא התרופות והמוצרים החיוניים לישראל. יש דרך לקבל החלטות כל כך מורכבות, אנחנו עובדים על זה כבר, אני לא יודע איזה יום היום, אבל יותר מיממה אחת רצוף בוודאי. אנחנו נשארים פה עכשיו כל הלילה כדי להשלים את עבודת המטה, ואנחנו נקבל את ההחלטה הנכונה. אני אומר את זה כל הזמן, ההחלטות שיתקבלו יהיו ענייניות בלבד, ושיקולי בריאות הציבור יהיו השיקולים העליוניים. יואב אבן, שאלה? הסיפור של יחסי החוץ נוטרל אחרי 3 דקות. אני אומר לכם שוב, אני פה בדיונים האלה, כל השעות האלה, נותר רק באמת השאלות הלוגיסטיות והשאלות הכלכליות. כלומר, בעיקר השאלות של לראות באמת שאנחנו לא עושים צעד, שאנחנו פוגעים לצורך העניין, והיכולת של מדינת ישראל לקבל סחורות חיוניות. הרבה מאוד מהתרופות שאנחנו מביאים לישראל מגיעות במטוסי נוסעים. אנחנו עכשיו מתמודדים עם להביא ציוד מיגון לארץ, מסכות, חלוקים, דברים מהסוג הזה. אנחנו כבר עכשיו מתקשים להביא אותו בגלל הדילול בטיסות שיש לישראל, וזה חלק מהאתגר. אנחנו צריכים להבטיח שזה יתקבל. בכל מקרה, ההחלטה, כל ההחלטה, שוב, ההחלטות האחרונות שקיבלנו, שימו לב, היו החלטות של בידוד. כל מי שנכנס לישראל צריך להיכנס לבידוד, בין אם הוא ישראלי ובין אם הוא לא ישראלי. אם יש להם אפשרות להיות בבידוד, אז הם יוכלו להיכנס לישראל. זה כבר החלטנו לגביהם, אזרחי גרמניה ואוסטריה. אז מה יהיה לגבי אזרחי ארצות הברית? אז שוב, אתם שמעתם פה את הדוברים שהיו לפניי. אנחנו נשלים את ההחלטה בנוגע לשאר המדינות במהלך השעות הקרובות, ותתקבל ההחלטה הנכונה. מאיר מורציאנו, גלי צהל. כמה אנחנו קרובים למצב של התפשטות רחבה בישראל ולצעדים קיצוניים כמו צמצום תחבורה ציבורית, סגירת בתי ספר וצעדים מהסוג הזה? אני נמנע תמיד מלתת תחזיות על מה יהיה בעוד יום ועל מה יהיה בעוד שבוע. זה אירוע שמתפתח כל הזמן. אנחנו כל פעם מסתכלים על ההדבקות האחרונות שהיו לנו, מנתחים אותם, עושה את זה שוב פרופסור סדצקי, לזהות את המסלול האפידמיולוגי של כל אדם, ובודקים איך אנחנו צריכים לעדכן את ההחלטה בהתאם למציאות החדשה שנוצרה.
המשנה למנכ״ל התבטא אתמול ואמר ש... התבטא אתמול והבוקר ואמר שאתם שוקלים לשנות את הפאזה ולהתחיל להכניס אנשים לבידוד ביתי שהם לא יצטרכו ללכת למרכזים שהקמתם לדוגמה בשיבא. זה משהו שאמור לקרות בקרוב או שהוא... אני אסביר את אסטרטגיית הטיפול שהייתה לנו. אנחנו התחלנו בכוונה במה שנקרא בעגה המקצועית מרכז על, לקחנו את בית החולים הגדול והחזק בארץ, כי לא רצינו שהטיפול בחולי קורונה יהיה של בתי החולים במעגל השני. התחלנו עם בית החולים החזק ביותר, היום כבר יש מטופלי קורונה מעבר לשיבא, גם בוולפסון, גם באסותא, גם במאיר, גם בבלינסון, גם בפוריה, ואני בטוח ששכחתי לפחות בית חולים אחד. כלומר, מספר רב של בתי חולים מעורב כבר בטיפול, והתוכנית שלנו היא להתחיל עכשיו להעביר את הטיפול אל הבית של המטופל, מה שנקרא אל הקהילה, באמצעות קופות החולים. אנחנו רוצים, אנחנו לומדים את המחלה, אנחנו אמנם כולנו, גם אנחנו במטה וגם הרופאים קוראים את כל החומר המקצועי הרלוונטי שאפשר לקרוא ומתפרסם כדי ללמוד, אבל בסוף אין תחליף לזה שמטפלים, נוגעים במטופלים, מבינים את המחלה ובאמצעות זה לומדים, ולכן אנחנו חושפים כמה שיותר בתי חולים, ובקרוב נחשוף גם את הקהילה ואת הטיפול הביתי לאותם חולים. שוב, שאלה של ימים. שאלה של ימים. שלום, מעיין הופמן מהג'רוסלם פוסט. יש אלפי אנשים שחזרו מכנס הבינלאומי איפאק, שאנחנו יודעים שיש כבר לפחות שלוש אנשים שכבר יש להם קורונה בכנס. מה עושים עם הבידוד של האנשים הזו? אז זה נורא פשוט. אנחנו אמרנו, כל מי שחזר לישראל מהחמישה במרץ, כל מי שחזר לישראל מהחמישה במרץ, מכל כנס בינלאומי שהוא, צריך להיות בבידוד. וזה תקף גם לכנס הזה. אז זה בסדר, אז אם הם חזרו בחמישי במרץ ואילך, אז זה בסדר. שוב, אנחנו, כמו שאמרנו, כל מי שחזר בחמישי במרץ, לא משנה אם הוא היה בכנס א' או בכנס ב', צריך להיות בבידוד. אז אם הם היו בכנס סיים בשלישי, אבל חזרו בשישי, הם חייבים בידוד. נכון. אנחנו רואים שחברות תעופה מבטלות ומצמצמות קווים לישראל, אבל עדיין ישראלים טסים, ואם זה לכנסים או אם זה לבילוי, ובעצם חוזרים לארץ ומדביקים בני משפחות ותסובבים אותם, ואז כל פעם אנחנו נכנסים ללופ הזה מחדש. אז השאלה, האם חוץ מלומר לאנשים להיות בבידוד בית כשהם שווים מהמדינות האלה, האם באמת יאסרו טיסות יוצאות ונכנסות? אנחנו לא נאסור טיסות, אבל אני חושב שמה שתיארת הוא לא לחלוטין מדויק. אנחנו ראינו שמרגע שהכרזנו על חובת בידוד, להערכתי כמעט ולא היו יציאות חדשות של ישראלים לחו"ל לאותם יעדים, והישראלים שחזרו נכנסו לבידוד. מקרי ההדבקה החדשים היו מאותן מדינות שזיהינו מראש שהן מועדות, אנשים חזרו מהן, נכנסו לבידוד בדיוק במועד שאמרנו, וזה מוכיח את האפקטיביות של הצעדים שנקטנו, כי צמצמנו את פרק הזמן שאותם אנשים יכולים להדביק. לגבי גם הישראלים שחוזרים בקונקשן אולי ממדינות שעדיין לא, עדיין לא נאסרה הכניסה מהם, אז גם לגבי הישראלים שחוזרים בקונקשן מאותן מדינות. ושאלה נוספת לגבי שיתוף פעולה עם הרשות הפלסטינית, אנחנו גם שומעים על סגר ששר הביטחון רוצה להטיל, וגם על מספר הנדבקים שהולך וגובר בבית לחם. בנוגע לשאלה הראשונה, כל יעד שהגדרנו, הגדרנו לגביו גם האם הוא חל על טיסת קונקשן או לא חל על טיסת קונקשן. זה בנוגע לזה. בנוגע לשיתוף פעולה עם הרשות הפלסטינית, אני חושב שברור לכולם שאנחנו חייבים לשתף פעולה עם הרשות הפלסטינית כדי להתמודד עם התחלואה בישראל. ואז אנחנו עושים מה שצריך. זה, יש פגישות ברמת הדרג המקצועי של פרופסור סדצקי, ואנחנו נפגשים עם מי שצריך כדי לסייע, להחליף מידע. יש דברים שהם יודעים שאנחנו לא יודעים, ויש דברים שאנחנו יודעים שהם לא יודעים, ובאמצעות זה אני מקווה ששתי המערכות יטפלו טוב יותר, ובאמצעות זה יהיה טוב יותר לכולם. מספר מבודדי הבית היום בישראל, אנחנו שומעים מספרים שונים ומשונים, אתם מדברים על 10,000 או 12, ואנחנו שומעים אנחנו גם... אנחנו מדברים על 20,000. 20,
אבל אם אנחנו בודקים במספרים, אנחנו יכולים להגיע גם ל-80,000 לפי כל הטיסות שחזרו והמדינות שהתווספו. האם... אני לא מעריך שבשום נקודה זה הגיע ל-80, וצריך לזכור שבכל יום זה פוחת בכמה אלפים טובים מאז שהכרזנו על אותם יעדים. כרגע רשומים במערכת שלנו מעל 20,000 או כ-20,000, סדר גודל של 20,000 איש, וזה נראה לי שוב גם משקף באמת את הרצינות שבה הישראלים מתייחסים להנחיות שלנו. ובמידה וההנחיות הללו שאנחנו דיברנו עליהם עכשיו ייכנסו לתוקף, אנחנו יכולים להגיע למאות אלפים שנמצאים... אני לא חושב שנגיע למאות אלפים, נגיע לעוד כמה עשרות אלפים. אז בינתיים אין שום הנחיות חדשות היום? אנחנו עושים, שוב, חברים, אנחנו מתייחסים ברצינות, אנחנו מתייחסים ברצינות לדרך שבה אנחנו מקבלים החלטות, ואנחנו נקבל את ההחלטות הנכונות. זו החלטה כבדת משקל שצריך לקבל אותה אחרי שמבינים את מלוא המשמעויות שלה, ויודעים שהיא לא תפגע בשום דבר חיוני, אפילו עבור מערכת הבריאות. אבל נכון לעכשיו, בעודנו מדברים, אין הנחיות חדשות כרגע. נכון לעכשיו, שמעתם קודם שאנחנו בעיצומה של עבודה שתושלם עד מחר בצהריים. מחר בצהריים אתם עושים את ההנחיה הזאת? כן, דווקא רוצה להגיד, כן. שמעתם שאנחנו עכשיו בתהליך של עבודת מטה, ומחר תהיה עוד ישיבה של השרים ו... בואו, אנחנו חברים. מעברים יבשתיים נסגרו כבר... לפני הרבה מאוד זמן. כשיהיה לנו עדכון כמו תמיד, אנחנו נפרסם אותו באופן מלא לציבור. חברים, בוא נעשה את זה מסודר בבקשה. מי עוד רוצה לשאול שאלה שירים את האצבע ואנחנו נעשה את זה אחד אחד, כן? סיוון ויינט. אנחנו נעדכן אתכם בקרוב. פשוט היינו הרבה מאוד שעות בישיבות. עכשיו אנחנו נשב על זה ונעדכן אתכם. קטי. בוא נסדר רגע את העניין של ההחלטה שאתם עובדים לפרסם מחר, לאחר שתשקלו שיקולים כבדים ושיקולים כבדים ורציניים. האם ההחלטה הזאת היא קשורה לארצות הברית ולעוד מדינות, או לכל המדינות? שמעתם את ראש הממשלה אומר קודם, שהגענו לנקודה שבה לסגור מדינה-מדינה כבר נהיה פחות אפקטיבי, וצריך לבחון הסתכלות על כל המדינות כמקשה. כי אנחנו קצת... רודפים אחרי הזנה של עצמנו, שמנו את צרפת, פתאום עולה הולנד, מסתכלים על הולנד, פתאום עולה נורווגיה, פתאום עולה אסטוניה, פתאום עולה איסלנד, ולכן צריך להסתכל על זה באיזושהי צורה כוללנית. יש גם הרבה מדינות שנראה שאין בהן תחלואה, אבל כשחופרים קצת לעומק מגלים זה כי לא בודקים ולא כי באמת המצב שם טוב. יאללה, בואו נסיים. So the latest relevant is the situation is still under control in Israel. We still know the chain of infection in Israel, and we are working on the next measures that we need to take in order to still be in this situation and to contain the disease in Israel. It's becoming more and more challenging every day as the number arises in all other countries surrounding us and in Europe and in other countries. So the measures that we need to take are becoming more and more complicated. But as always, as until so far and from now on, we will put the public health as the first interest of the state of Israel. Thank you. שאלה לאיטליה. כן, האם יש אבל איזשהו מנגנון הגנה לבחירים בישראל? ודבר שני, האם אתם מתכוונים לעצור כניסה של עובדים פלסטינים לישראל? התשובה היא, לגבי איטליה צריך לשאול את איטליה, לגבי ישראלים, אנחנו אמרנו לכל ארגון, בין אם זה משרד הבריאות, עובדי מערכת הבריאות, או כל, וזו הזדמנות טובה לומר את זה שוב, כל ארגון צריך לחשוב איך הוא שומר על הרציפות התפקודית שלו. אנחנו מקפידים אצלנו שוב שאנשים לא ייסעו לחול כדי לצמצם את החשיפה. אנחנו במשרד גם נמנעים מהתקהלויות, וככה צריכים לעשות גם אחרים. קטי דור, שאלה אחרונה. ראש הממשלה דיבר על צוותים ישראלים ואמריקאים שישבו יחד ואולי יצליחו לפתח בדיקה ביתית. האם יש לזה התכנות? האם זה משהו הגיוני?
תראו, הפתרון לקורונה יגיע מהטכנולוגיה ומשיתוף פעולה גלובלי. זה בסוף השורה התחתונה. ויש בסוף יכולות בהרבה מאוד מקומות, וצריך לראות איך משתפים פעולה. יש משהו אחד שאני מניח שיקרה בסבירות די גבוהה, זה שגם יהיו טיפולים, וגם יהיו מנגנוני בדיקה הרבה יותר יעילים ממה שיש היום. לא, זה דווקא, זה בוא נגיד, להבדיל מחיסון, שאני חושב שיש טווח של חודשים ארוכים, או שנה או יותר, הדברים האלה שציינתי יכולים לקרות בטווח זמן יותר קצר. תודה רבה לכולם.